דאו, מה נשמע? טוב, תודה, מה שלומך? מעולה. איזה כיף שאת איתנו, שממשיכה את השרשרת המהממת הזאתי. בתקווה אני, להמשיך אותה לעוד אנשים. כן, אז נשמח ככה שתציגי את עצמך. אני אז מכירה שלום. אותך קצת מלפני, בתהליך שהתחלנו, ואני רוצה ככה באמת שתציגי את עצמך, תסבירי לנו מי את, מאיפה את, מה את עושה. אז נעים מאוד. אני דר, אני בת 36 עוד שבוע וחצי. שבוע. אה, אני מחיפה, אני אימא של חמודי בן שנתיים וחצי. היום אני פה כדי לחלוק את הסיפור והמסע חיים המרתק, שבחלקו הרגיש כמו הרבה סבל והרבה חוסר הצלחה או חוסר מיצוי, אה, ודווקא להגיד יש מזור, יש מרפא, יש שגשוג, ישנה הצלחה. דווקא מהמקומות הכי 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 נמוכים כביכול, כואבים, אה, נמוכים, כן. אז בשביל זה אני פה, כדי לספר שיש מזור, יש מרפא, גם מהמקומות הכי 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 קשים בעולם, בנפש שלנו כמובן. אה, יש לאן לשאוף ותמיד אפשר לגדול יותר, זה לא רק סיסמה. חד משמעית. אז תספרי רגע, מה באמת את עושה? מה את מעבירה אנשים היום? אז היום אני הבנתי לאט לאט שההתמודדות הנפשית שלי לאורך החיים הכינה אותי ל... ללוות מתמודדי נפש שהחליטו שהתגיות, האבחנות, השמות שרופאים, מטפלים, פסיכולוגים כאלה ואחרים הדביקו להם, לפרוס כנפיים, לצאת מהכלא הזה של התוויות והתגיות ולקחת אחריות על החיים שלהם, להחזיק בשתי ידיים את החיים שלהם, אם זה בעולם התזונה, שמאוד מאוד מאוד משפיע על בריאות הנפש שלנו, ולא מלמדים אותנו את זה, בעניין התודעה והתפיסה שלנו את עצמנו, מה אנחנו מסוגלים, מה אנחנו לא מסוגלים, שזה בערך הכל. והתנועה, כי לתנועה יש חלק ענק, ענק, ענק ביכולת שלנו להירפא. כשאומרים לנו שהגוף שלנו הוא כלי, זה מדויק, זאת אומרת, כלי לתת מזור או לתת מעוף לרגשות שלנו ולפרוק אותם מעלינו ולהשתחרר מהן במקום לאגור אותם עוד ועוד בתוך הגוף שלנו. אז היום אני מלווה מתמודדי נפש שרוצים לקחת אחריות על החיים שלהם, לעשות שינוי לטובה בבריאות שלהם ולהיות אדונים לבריאות שלהם, בדיוק כמו שאני, ממתמודדת נפש שהייתה ב-2004, מאושפזת 6 חודשים במחלקה סגורה בגהה, על ניסיון אובדני שבא אחרי טראומות מתמשכות בילדות, לאישה שלא ידעה לאן היא הולכת, מה היא הולכת לעשות. אז היום אני מלווה אותם לראות שדווקא מהמקום הזה שגאה שחררו אותי ואמרו אין לנו איך לעזור לך, את תצטרכי ללמוד לחיות עם עצמך. ואת העזרה מצאתי בעצמי, את העזרה מצאתי בבריאות טבעית, במזור רגעי שאפשר, אם זה על ידי תזונה נכונה לאורך זמן, שבאמת מבססת את היכולת שלי להכיל את הרגשות שלי, את התנועה המתמדת כדי לפרוק רגשות שלא עיכלתי ולא איבדתי, ואת התודעה שמנחה אותי לכך שאני יכולה כל מה שאני רק אשים את ראשי ואת דעתי אליו. אז זה מה מהממת את. שאני עושה. אז מה באמת ככה הוביל אותך במסע הזה להגיע למקום הזה שאת נמצאת בו היום? מה עזר לך? וואו, אז מה עזר לי? עזר לי קודם כל המחשבה והידיעה שהחיים הם משתנים תדיר, כל הזמן הם משתנים, ואנחנו יחד איתם. כך שלא יכול להיות שהבחנה שהדביקו לי בגיל 16 תהיה רלוונטית גם היום, או תהיה רלוונטית גם שנתיים, שלוש, 10 שנים אחרי.
אני משתנה כל הזמן, אני גדלה וצומחת. אם את מדברת על דברים קונקרטיים, אז לצורך העניין טיפול התנהגותי בשם DBT, הרבה מכירים את זה כ-CBT. טיפלתי בעצמי המון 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 בעזרת ספורט, בעזרת יכולות, לפתח מסוגלות, לפתח, להראות לעצמי, הנה, סימן טבעי, למדתי ואני מתאמנת תדיר וכל, כאילו, באופן קבוע, זה כבר הוכיח לי שאני יכולה. זאת אומרת, הרבה מאוד לכבוש הרים, לכבוש פסגות, על מנת להוכיח לעצמי שאין דבר שאני לא יכולה. ואני בטח ובטח לא התגיד שהדביקו לי אי שמה ב-2004, כי 20 שנה עברו. ואנחנו משתנים כל הזמן, ואם התאים שלי בגוף משתנים, אז מן הסתם גם הנפש שלי משתנה. צודקת לגמרי. אז מהגבעות האלה שככה באמת כבשת, איזה גבעה את הכי גאה בה? וואו. הגבעה שאני רוצה להגיד שהכי, זה היא גם ממש ממש עדכנית יחסית, רלוונטית, סך הכל, אני אימא בסך הכל רק 2.5, או יחד עם ההיריון. הרבה שנים בגלל מה שעברתי בילדות, התעללות מינית לאורך תקופה מאוד ארוכה, חרמות, חוסר קבלה לא קיבלו אותי, אז הרבה שנים חשבתי שאני לא רוצה להיות אימא. עד שהטבע מבפנים, כשהתחברתי לגוף שלי, התחברתי לרצונות שלי, התחברתי למי שאני, הגוף פשוט ביקש להיות אימא, לשאת תינוק. וכשהוא היה בן, כשהוא נולד, הלידה הייתה מאוד מאוד טראומטית, וסבלתי מדיכאון אחרי לידה מאוד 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 קשה, חשבתי אפילו להתאבד. ומשם, העובדת הסוציאלית שליוותה אותי, ותודה לאל שהיה לי אותה, אמרה לי, תשמעי, את תהיי מהאימהות שמשתמשות באימהות כמקפצה להתפתחות שלך, לאדם שאת היית ולמסע שעד כה עשית, זה הזדמנות לקפוץ עוד דרגה ועוד דרגה למעלה. ואני מרגישה שמאז שאני אימא, וואו, אני מתרגשת מזה ממש. האימהות היא אומנם אתגר, וגם החיים הם אתגר, אבל לצאת מהדיכאון אחרי לידה, להבין שאני לא הולכת להתאבד, אני הולכת להביא את הבשורה שלי לכל מתמודדי הנפש שחושבים שהבחנה כזו או אחרת הולכת לנהל את חייהם, או להחליט אם הם יכולים או לא יכולים דבר כזה או אחר בחייהם, אם הם יכולים לא יכולים לעבוד ולרכוש לעצמם תחושת מסוגלות וקריירה שיכולה ממש לתת להם תחושה של ביטחון עצמי מאוד מאוד חזק, שיוציא אותם בהרבה מאוד מקרים מהמקומות שבהם הם נמצאים. לנהל בכלל את החיים שלהם. בעצם ברגע שהבנתי שאני אדון לחיים שלי, ואם אני אמשיך ואתבוסס בבאסה של ההורמונים והכבדות והטראומה מהלידה, מן הסתם שאני לא אתקדם. וברגע שהבנתי שיש פה סיפור גדול יותר ממני, ושיש לי עוד לפני הטראומה של הלידה, יש לי הרבה מאוד טראומות שאני סוחבת איתי, מבקשות לצאת לעולם, מבקשות להיות מסופרות, מבקשות לצאת מהגוף שלי ולפרוק אותם. ואז הבנתי שיש לי כלי שהוא לא רק נשא תינוק והביא לעולם הזה חיים, אלא הוא גם משמש אותי כדי לפרוק את האנרגיות האלה שמבקשות מזור, מבקשות לצאת ממני. אז זה הדבר הכי, ההחלמה מהדיכאון אחרי לידה, ההחלמה מהרצון הזה, אחרי שהבאתי חיים, בעצם לקחת את החיים שלי, זה הפסגה שאני הכי מתגאה בה כיום, כי זה בעצם שלב אחרי שלב מספר בעצם את הסיפור. כי הכי קל זה ליפול לדיכאון ולהרגיש רחמים עצמיים, אבל יותר טוב ויותר מספק ויותר משמעותי זה להחליט שאני אדון לחיים שלי ואני אחליט את העתיד שלי, אני אכתוב את הסיפור. מהממת, וואו, מעוררת השראה. עכשיו, המקום של באמת ליפול למחשבות הבמיות האלה, זה משהו שהוא נורא נורא קשה לצאת ממנו. מה בדיוק עשה לך את הסוויץ' הזה בראש? מה גרם לך להבין שאת עד עצמך? אז זה לא רק סוויץ' בראש, אחרי יכול להיות, שהוריד.
סליחה? לא, אמרתי, אחרי שהעובדת הסוציאלית ככה גרמה לך, עשתה לך איזשהו שינוי בחשיבה, מה בדיוק הביא את הנקודה הזאת? אז זה יהיה ממש מוזר אולי לספר. אני נפגשתי עם שמנים אתרים, שאני מרגישה שממש מחזקים אותי. ואני חושבת שהשימוש בהם, וזה לא סתם, כאילו, זה משהו ספציפי מאוד ומותאם אישית על ידי מישהי שעוזרת לי ומלווה אותי בזה. אמ, התחושה אני אחזור שניונת אחורה, סליחה. אמ, זה לא היה רק סוויץ' בראש. הרבה פעמים זה לא היה רק סוויץ' בראש, הייתי צריכה משהו שיתמוך בי. והרבה פעמים הרגשתי שאין לי כוחות או אין לי מוטיבציה. והשמנים האתריים שאני משתמשת בהם מאוד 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 קידמו אותי, זאת אומרת, התדר שלהם, משהו בהם חיבר אותי לרצונות שלי העמוקים ביותר, ניקה לי את רעשי הרקע, עזר לי להתפקס על המטרות שלי והרים אותי ברמת המוטיבציה למקום שאני כאילו ממשיכה, זה לא, יש לי כוח להמשיך, זאת אומרת, יש לי הרבה כוחות נפשיים, אבל אני חושבת שהיה לי הרבה הרבה יותר קשה אם לא היה לי את מה שתומך בי, שמה שאומר לי, צאי עכשיו להליכה, צאי עכשיו לפרוק את המטענים האלה של השבוע הארוך שעבר עלייך. תדליקי עכשיו מוזיקה ותרקדי עם הבן שלך בסלון ותפרקי את האנרגיה הזו בצורה הזו. כוחות שלא ידעתי שיש לי, של לעמוד אחרי שאני משכיבה את הבן שלי ואני מאוד מאוד עייפה, לעמוד במטבח ולהכין לי אוכל בריא להמשך הימים, כי אני יודעת שזה מה שיעשה לי טוב. וזה לא היה רק סוויץ' בראש, זה משהו זה אוסף של כלים שאספתי לי עם התזונה ועם היכולת להניע את עצמי לתזוזה, ושזה בהכרח, אני מסגלת את זה לשמנים שעזרו לי להביא את עצמי לתזוזה. וכמובן גם הרבה התקרקעות, הרבה חזרה לטבע שלי. כי הבנתי בסופו של דבר שאני חלק מהטבע, אני חלק בלתי נפרד, היצור האנושי, אנחנו די לא דומים בכלל לטבע, אבל אנחנו חלק ממנו, ושכחנו את זה לגמרי לאורך ההיסטוריה, ופשוט להתחבר לטבע שלי, זאת אומרת, לפעמים בפארק חושבים שאני איזה הזויה כזו שהולכת על יחפה, מחבקת את העץ, ואז עושה קצת מתיחות ויוגה, ומביאה ממש כאילו מחוברת רק לעצמי, ולא רואה את כל מי שמסתובב סביבי, וממש גם לא אכפת לי, כי אני ברגע, אני במקום, ואני מחוברת לטוב, למה שעושה לי טוב. אז זה ככה, כמה, אני קוראת לזה ארסנל, או התיק שלי, הצידה לדרך של מה שעוזר לי, והכלים שאספתי לאורך הדרך, שאני משתמשת בהם באופן יומיומי, בכולם, גם בתזונה, גם בתנועה, גם בתודעה, גם בשמנים האתריים, גם... כן, ההתמדה והעקביות זה סופר חשוב לתהליך גם, שאנחנו יודעים להשתמש בדברים האלה לא רק במצבי חירום, לא רק כואב לי אז אני צריכה, נכון יש לי כמובן, ממש לעשות את זה בצורה הדרגתית כל הזמן, בתחזוקה השוטפת. כן, בתחזוקה שוטפת. עכשיו אני מכירה אותך, אני יודעת שאת באמת עדיין גם משתמשת בשמנים יותר, ואני יודעת שאת גם מבשלת לאנשים אוכל בריא. איך זה תורם לך הדבר הזה שאת ככה גם משפיעה על אנשים אחרים דרך הכלים שעזרו לך? וואו, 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 וואו. לאורך השנים, בכל מיני טיפולים ובכל מיני קבוצות של מתמודדי נפש, ברצון שלי להחלים, שאלנו הרבה פעמים, ואני חושבת שזה היה גם באדם מחפש משמעות של ויקטור פרנקל, לעזור לאדם אחר, הנתינה ממלאה אותי בכוחות להמשיך ולתת לעצמי. היכולת, גם אם זה בבית הפרטי שלי או במשפחה המצומצמת שלי, וגם הלקוחות שמגיעים אליי ואני זוכה לקבל מהם פידבקים חיוביים על העזרה שלי, שאם זה בנקודתית התזונה, אם זה נקודתית הליווי בשמנים, ואם זה נקודתית בליווי הוליסטי יותר, שממש מסתכל על האדם גוף, נפש ורוח,
וככה לראות איך אפשר לקדם אותו בצורה הזו. לעזור לאנשים זה תמיד, תמיד, בין אם גם אם אדם מתמודד נפש כל היום בבית ואין לו מה לעשות, והוא אומר, אני מרגיש שאני מתנוון, אני תמיד אגיד לו, לך לבית האבות הקרוב לביתך. הזקנים מאוד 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 רוצים חברה, וזה עוזר להם, ואתה תראה שאתה תצא משם על עננים. אתה תראה שאתה, או לצורך העניין, אם זה כשהתחילה המלחמה, אז לאסוף מזון לאנשים, לבשל לחיילים שפה באזור הצפון, לתת תמיכה רגשית למי שצריך. זו תחושה שמרימה את הנפש למקום שמישהו שמתמודד עם חרדות ודיכאון הרבה מאוד שנים לא מכיר בכלל. זו התעלות נפש שאתה מרגיש שהלב יוצא מהגוף ואתה פשוט מתמוגג או מתפוצץ מנתינה. זה משהו שהוא... ואז הבנתי שאני רוצה לתת את הניסיון שלי לעולם. לתת את המתנות שהבנתי ואספתי לאורך הדרך. ותמיד אני נולדתי עם תחושה שאני באתי לעולם הזה ואני לא ידעתי איפה ואיך לשים את זה, כי באתי לתת בריאות, באתי להביא בריאות לעולם הזה, זה מגיל קטן אני מרגישה את זה, זה מין תחושה כזו, אבל לא הייתה אלימה במציאות לזה. זאת אומרת, אם זה להיות ילדה לא מקובלת ואחר כך אישה שהיא מאוד שמנה פיברומיאלגיה וחוסר יכולת לזוז ודלקות כאלה ואחרות, איזה בריאות את תביאי לעולם? ואז כשהתחלתי לתת את מה שיש לי, אם זה לתת אהבה, לתת מגע, למי שצריך ולמי שאני יכולה, זה פשוט העלה אותי בתדר הנפשי, זאת אומרת, האיכות של איך שאני מרגישה עם עצמי, אז פתאום את שמה לב שבוע עבר, ולא אמרתי פעם אחת בא לי למות. שבוע עבר, וכל השבוע היה לי כוח לתת ולעבוד שעות נוספות, ואחרי העבודה שלי במשרד, גם לעמוד ולבשל לאנשים בבית שלי, ולהכין להם אוכל בריא, ולחשוב איך הם יכולים לשפר את בריאותם. זה לא רק שבוע, כן? אני מדברת כבר על תקופה ארוכה, יותר משנה, שנתיים כבר, שאני עסוקה בזה. והכוחות הם מהתזונה ומההתעסקות ביש, ההתעסקות בטוב, ההתעסקות במה לי יש לתת לעולם, במקום ממה אני סובלת ומה מציק לי ואיפה כואב לי ואיך אני יכולה לעזור לעצמי. לדעת לשאול את השאלות הנכונות, להשתמש לשאול את במילים נכונות. לקחת לעצמי, גם בתקופה שהיא מאוד מאתגרת, לקחת לעצמי מאמנת מנטלית שיודעת ומתעסקת ובעצמה הבריאה מהמקום שבו אני נמצאת, שהגוף מרגיש שהוא לא יכול לזוז. כשלקחתי את הליווי איתך, יעל, אני קפצתי למים ואמרתי, אני מרגישה שכבר החלמתי מנטלית מהפיברומיאלגיה. ותזונתית מצאתי את התזונה שעושה לי טוב. אבל עדיין היו לי את האתגרים שלא הצלחתי להתיישב איתם. ואז כשאמרתי לה, מגיע לך טיפול, או ליווי וייעוץ ואימון מנטלי, שישאל אותך את השאלות הנכונות. כי הרבה פעמים אנחנו לא שואלים את עצמנו את השאלות הנכונות, הרבה פעמים אנחנו שואלים שאלות שלא מקדמות אותנו. וכשיש עוד זוג עיניים או עוד לב שרוצה לעזור לנו, ופועם לכיווננו ושואל אותנו את השאלות שבסופו של דבר יביאו אותנו, כי התשובות הן כולן בתוכנו בסופו של דבר. זה אני מאמינה. אז זה עוד ככה, עוד נדבך נוסף בהחלמה שלי, ביכולת להגיד כן, מגיע לך גם בתקופה שקצת דחוק כלכלית, כן, לשלם למאמנת, שניפגש פעם בשבוע, נבכה קצת, נצחק קצת ונשאל את השאלות הנכונות. כי לדבר ולהתבחבש בטראומות שהיו לי כבר, עשיתי את זה אצל פסיכולוגים לא מעט, וזה לא הקפיץ אותי את הקפיצת מדרגה הזו שחיפשתי בחיים שלי. שהיום אני אומרת שהחלמתי מפוסט טראומה מורכבת.
שהייתה עם אכילת בינג' והתמכרות לאכילה במלוא מובן המילה. והחלמתי מפיברומיאלגיה. והיום אני חושבת שאני מתמודדת נפש ברמה מאוד מאוד נורמטיבית, ואני מתפקדת בתפקוד הרבה יותר גבוה מהרבה מאוד חברים שלי שהם נורמטיביים על ההגדרה, ואף פעם אף פסיכיאטר לא יבחן אותם עם איזושהי מחלת נפש כזו או אחרת, או תסמינים וכן הלאה. פשוט להבין שאני אחראית על החיים שלי. זה, זה משהו שלאורך הזמן לקח לי הרבה מאוד זמן, ואני רוצה, היום שחשבתי שהתארגנתי לשיחה בינינו, חשבתי מה אני רוצה להעביר ל... לאנשים שמסתכלים, ומי שיראה את זה. אנחנו חיים בתרבות אינסטנט, ואנחנו רוצים הכל ומהר, וכדור נגד כאב ראש שיעבוד הכי מהר, אפילו פחות מחצי שעה וכן הלאה. החיים לא עובדים ככה. הטבע עובד לאט. העץ ששתלתי ואני משקה ונותנת לו שמש ונותנת לו אהבה, גם הוא ייקח לו חודשים לגדול, ושנים לפעמים. וגם אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו חלק מהטבע. אין שום מטה קסם בעולם הזה. אין שום כדור פלא שתיקח ויעלים ממך את הסבל או את ההתמודדויות. עבודה יומיומית, תמיכה בעצמך באופן יומיומי. לאסוף את הכלים האלה כמו שאני אספתי, ולעטוף את עצמי במעטפת, במעין בועה, של דברים שעושים לי טוב. כי בחוץ יש 1,001 דברים וסיבות שיעשו לי רע. עם החדשות, המצב הביטחוני, המצב הכלכלי, אני לא צריכה להמשיך. וזה לא מה, את חיה בבועה? לא. עטפתי את עצמי, אני חיה בעולם, עטפתי את עצמי בבועה של דברים שעושים לי טוב. כי אני אחראית על הבריאות שלי, וכשאני לא בריאה, אני לא מתפקדת, אז המצב הכלכלי הרבה יותר משפיע עליי. ואני שרויה בבאסה, ואני רק רוצה כל היום לשכב על הספה ולראות טלוויזיה, ומה יש בטלוויזיה? חדשות? טילים? אזעקות? זה לא עושה לי טוב. אני יודעת, אני חיה בחיפה, אזעקות יש לנו פה, אנחנו מרגישים את המצב הביטחוני. לחבק את עצמי בחיבוק של טבע, של מגע עם המים, עם האדמה, עם הרוח ועם הרוח שבתוכי. וכמובן גם שמנים אתריים, תזונה טבעית, אני מדברת על זה כל הזמן כי כשחייתי על ג'אנק פוד הייתי במצב נפשי על הפנים. ואז כשהבנתי כמה קשר יש לזה, ואיזה חיות אני מרגישה כשאני אוכלת אוכל חי, לא רק סלט, אלא עם פשטידות, מרקים וכן הלאה, אני לא יכולה לחסוך מהעולם את הניסיון הזה של הריפוי, כי יש ריפוי. 12-13 שנה הראשונות של החיים שלי, אם מישהו אחר היה כותב אותם, או אם מישהו מבחוץ היה מסתכל, הדרך לחיים שהם ממש ממש רעים, היא מאוד מאוד קצרה. אבל אני החלטתי שזה לא יהיה הסיפור חיים שלי. הסיפור שלי יהיה טוב. והנה הוא מהמם, הסיפור שלי הוא וואו. איזה אלופת. את ממש מרגשת אותי. אז יש לך מתנה ענקית לתת לעולם. מתנה של בריאות. ואם ככה, אני זוכרת שדיברנו על החלום שלך, הייתי רוצה שתשתפי אותו אפילו. מה את אומרת? תשתפי מה החלום של הבריאות, מה הדבר שבאמת דרך חוויות שחווית בחיים שלך, הגעת אליו ואמרת, זה אני רוצה לעשות. וואו, זה אני רוצה וואו. לקדם. תודה על זה, תודה. וזה הגעתי דרך זה ששאלתי את השאלות הנכונות, יעל שאלה אותי את השאלות הנכונות, והעזתי לחלום. העזתי לקפוץ מדרגה תודעתית, ואני אפילו מתרגשת מלחשוב על זה, להפיץ את זה ברבים.
מתוך התעללות מינית, מתוך לידה שהייתה טראומה שאני עד היום מאבדת אותה. החלום שלי הוא כדי להביא בריאות לכל הנשים ולדורות קדימה של ילדים. אני הולכת בעזרת הטבע, בעזרת הרוח שפועמת בי, להקים מרכז לידה טבעית ענקי שישרת את כל הנשים מכל הארץ. זה יהיה פה בחיפה, יש גם בניין, אני יודעת בדיוק איפה זה יהיה. זה קרוב גם לנמל התעופה, למי שרוצה להגיע מאילת או ממקום שרחוק לה. זה מאוד קרוב גם לבית חולים, ככה שאם חס ושלום משהו משתבש, אנחנו מאוד מאוד קרובים לרפואה הקונבנציונלית. אני הולכת, זה קורם עור וגידים ככל שאני מתקרבת לזה, כי אני רותמת לזה דולות ואחיות ואת יעל, והחלום שלי הוא להקים מרכז לידה טבעית, שבו נשים יוכלו ללדת בקצב שלהן, בדרך שלהן, בלי פלורסנטים, בלי לחץ, בלי פיתוצים, בלי זירוזים. במקום שאוהב אותן, מחבק אותן ומבין את הגוף הנשי ואת הנפש הנשית. שזה, וואו, אני כאילו מתרגשת ממש מזה, כי זה עד עכשיו היה כזה מין משהו שאיך זה הולך להיראות. היום אני כבר יודעת איך זה הולך להיראות. אני כבר רואה בדמיון שלי איך זה הולך לתפקד. וגם זה, על פניו, מי שבוחר להסתכל על הרע, אז היה לנו מרכז לידה טבעית אחד בארץ, והוא די נסגר עקב הממסד הרפואי שלא מאוד אוהב את זה, אבל אני באה להביא בשורה אחרת. עד אז, הבריאות שאני מביאה, יחד עם עוד המון סיפורי החלמה, של נשים שלקחו אחריות על החיים שלהם, ואמרו, אני רוצה לחיות ככה. והככה הזה שלהם כולל גם לידה. כי כשאנחנו נחיה ככה, ללדת גם בדרך שלנו, בדרך שהאימהות על אימהות על אימהות שלנו והסבתות דורות אחורה ואלפי שנים אחורה, להיות מוקפות בנשים, אם זה קצת דומה לאוהל האדום, או כזה להתחבר לשורשים שלנו בתור נשים. זה הבשורה שאני רוצה להביא מתוך זה שכן, הרבה שנים... ואיך זה מתקשר בכלל? כי זה קשור, זה הכל קשור להכל, ובתור אישה זו הבשורה שלי. וואו, איזה כיף. איזה כיף לראות אותך מתרגשת ככה. תודה על אני ההזדמנות זוכרת, לספר את זה, תודה. באהבה, אני זוכרת שבתהליך שלנו שעשינו ביחד, היה לך אפילו איזה קושי מסוים לפתוח את העולם הזה של הדמיון. זה כאילו היה שם קצת, כאילו היה לך חריץ קטן שאת רואה את החלום דרכו. אבל עכשיו זה נראה כאילו ממש נפתח לך, כאילו ממש, לגמרי את רואה את זה, ויז'ן. ממש ככה. וגם כשנפרדנו אמרתי לך שאני מרגישה שהליווי והתהליך שעשינו ביחד עוד יהדהד איתי וילך איתי, ואני אמשיך ואבחן את זה מאוד מאוד ועוד זוויות, כי אני מבינה שתהליכים טבעיים לוקחים זמן. וזה, יותר מהכל זו הבשורה. אין שום מטה קסם, שום כדור, שום הוקוס פוקוס שיקח אותנו ממצב חולי למצב בריאות. אין. וגם דמיון זה חלק מהבריאות שלנו. יש לנו כוחות על שאפילו עוד לא לגמרי פיצחנו אותם. חד דמיון משמעית. זה אחד מהם. חד משמעית. איזה כיף. עכשיו אנחנו ככה קצת לפני הסוף. אם היית רוצה עכשיו למסור איזה בשורה חזקה לדור העתיד, מה היית מסורת להם? אחד, צאו מהמטריקס. מה שמלמדים אתכם בקונבנציונל, ומה שנראה נורמטיבי, הוא לא נורמלי בכלל. אתם חלק מהטבע, תתחברו אליו. אני לא אומרת עכשיו ללכת לחבק עצים, או רק ללכת על חוף הים. אנחנו, תודה לאל, אנחנו חיים במדינה של ים, וזה מדהים. יש ריפוי. יש איך לצאת מהפלונטרים הבריאותיים, נפשיים, סטרס, וכל מה שהעולם המודרני מביא איתו. יש ריפוי, יש החלמה. אני דוגמה חיה לזה.
ואני כל יום מוצאת עוד ועוד ועוד פינות בריאות בתוכי. אם זה היכולת לא לכעוס פתאום ולא לריב עם האיש היקר שלי, שגם הוא עושה את המסע שלו, ואם זה להיות רכה וחומלת לעצמי. אנחנו עם שחי בתא לחץ של צבא, מיליטנטיות, ואנחנו מאוד מאוד קשים עם עצמנו. זה עוד משהו שהליווי איתך והתהליך איתך עשה. אני לא הרס"ר של עצמי יותר, אני לא המפקדת של עצמי. אני לא בצבא, החיים הם לא צבא, החיים הם תהליך מתמשך, מסע, יש בו עליות, יש בו ירידות, יש בו השתהויות, אפשר לפעמים גם לעצור רגע ולהסתכל. צאו מהמטריקס הזה שהכל חייב להיות מרוץ עכברים, רץ, רץ, הכל מהיר וחזק, והכל חייב להיות גם במטה קסם. כי אם אין כדור שפותר לי את זה, איזו זריקה שפותרת לי את הבעיה הזו, אני כנראה אהיה חולה עם זה לנצח. לא. תן לעצמך את המקום, יש בריאות, יש החלמה, תחפש. אנשים כמוני וכמו יעל, באנו להביא את הבשורה. איזה אלופה, איזה מהממת, תודה רבה לך, אני כל כך אוהבת אותך, דאו. תודה על תודה רבה. ההזדמנות.